שלום עזרא, אנחנו רוצים לראות אותך. גם מתגעגעים אליך ואתה דומה מאוד לאבא שלי, אז תבוא שנראה אותך. עזרא שלום. אני יגאל, אם אתה זוכר אותי. בלי שערות הפעם. בלי שערות. אנחנו זוכרים שאתה דומה מאוד לאבא שלנו, אותו דבר. התגעגענו אליך מאוד. זו מור, הבת שלי, הגדולה. זה משה, הבן שלי. זו הנכדה שלך. וזו הנכדה שלך. וזה יהודי. זו הקלה. וזה אמא. כדאי אם היה עזרא פה אותנו, היה שמח גם. אינשאללה נתבקש רק בשמחות. אמן, יהי רצון. אמן. שיהיה בריא עזרא ויהנה מן הילדים שלו. אמן, כן יהי רצון. עזרא, שלום, זאת כרמלה. הבת של כרמלה ושל משה, אני רוצה להגיד לך. הבת של דייזי ומשה. אני רוצה להגיד לך שגידלת בן לתפארת, שיהיה בריא על 120, שיהיה לך נחת ממנו, ואנחנו רוצים לראות אותך בקרוב. וזה הטוויל מאחורי, זה הבן שלי. זה הבן שלי. שיהיה לכם בריאים. עזרא, אני גילה, הבת שלי טל, דניאל, זה בעלי משה, והבן שלי חיים, ואנחנו מאוד אוהבים אותך, אנחנו זוכרים אותך רק לטובה, ושיהיה לך הרבה נחת מניר, הבן שלך, ושתהיה לי הרבה נכדים, ונינים בעזרת השם ואריכות ימים. אמן, תודה רבה. עופר, שמחכה ומצפה שבאמת שהוא יבוא ויבקר אותנו פה. בעזרת השם. ואני כל הזמן שאני אומר שהוא מזכיר לי את אבא. מאוד מאוד מאוד, והייתי מאוד שמח לראות אותו ומוסרים שיהיה נחת ובריאות וכל טוב, אמן. אמן, כן יהי רצון וכן לבוא. ואימי אשתו של עופר, שבשם כולם אומרת תודה על כך שכיבדת אותנו, בירכת אותנו ושימחת אותנו, ונחזיר לך רק בשמחות. אמן, כן יהי רצון. תודה רבה. זה יקיר הבן שלי, זה הבן שלי הקטן והחמוד, וזו הקלה שלי גם. והנה יש לי שם רבות מקלה, וזאת כולנו בלי עין הרע, משפחת סלאח ילקה. אני מבקש ממך, חלקה. וזה שש ומתן רגע, המשפחה שלנו, היא נהייתה מאבו ג'אם, שינינו. אני הפכתי להיות משפחת אביגד, ועופר הפך להיות אגם. ואני הילדים שלי בדרכון אבו ג'אם בבן גיגיר, אנחנו שם. ברוך השם. ומה דעתך שהחלפת בשירת העובד? מה אני אומר? ברוך השם. אנחנו אבו ג'אם. ראיתי שכתוב בשלטים. זה היה... אבו ג'אם. לא, זה לא, זה... קודם כל הוא אתיופי אחד שהזמין אותי אותו יום בזה, זה היה בחור אתיופי, השם ישמור אותו. לא, זה טעות של הדפוס, פשוט אין לי שליטה בזה, לי אין שליטה בזה. אני מגיע ואז אני רואה את המודעות, כל אחד כותב, קורא לי איך שרוצה. העיקר הכוונה של כולם טובה. ואני רוצה לברך את כולכם כאחד, שבורא עולם יפתח לכולם שערי שמיים. יהיה תמיד שלום בין המשפחות, תהיו מאוחדים, תהיו ששים ושמחים כל הימים. לא יהיה לכם שום קנאה, שום שנאה ושום תחרות. ובורא עולם ירבה ביניכם השלום והאהבה, אחווה ורעות. ובורא עולם יפתח בפני כולכם שערי שמיים, שערי הצלחה, שערי סייעתא דשמיא. יהי רצון יהודי תזכה להקים בית נאמן בישראל, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה כל משאלות ליבה לטובה ולברכה, לששון ולשמחה. ששה ושמחה כל הימים, נזכה לשמוח בשמחות שלכם כולכם. אמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. אני רוצה גם קמע, אבל יש לי ממש... מה שיש לך, זה בסדר גמור.
אין לי מטרה למכור, אלא כל אחד צדקה מה שירצה לתת. ברוכים תהיו עד בלי די.